שלום לכולם. טוב, פעם ראשונה שאני עושה דבר כזה, אני בדרך כלל מאחורי הקלעים. אבל משהו בוער בי. משהו בוער בי לבוא ולהגיד אותו. ופשוט החלטתי שאני לא שמה לעצמי יותר מחסומים. ואני הולכת על זה. הסיטואציה בזמן האחרון היא, כולנו יודעים, מאוד מעניינת. והדעה שלי לגבי זה, זה שבשבוע הראשון כשחוויתי אותה, חוויתי בה המון פחד וחרדה ולחץ, ושזה הגיע למקום של וואלה, כמשתק לגמרי, עם תגובות גוף שאני לא פשוט עמדתי בהם, נרדמה לי הלשון, נרדמו לי ידיים, ופשוט הגעתי למסקנה שאם אני לא אמות מהקורונה, אני פשוט אמות מהחרדה שסביב זה. ומשהו שמאוד עזר לי זה הייתה החלטה של לשמור שבת, ואני אומרת את זה במחאות, כי עשיתי את השבת בדרך שלי, איך שבחרתי לראות את זה נכון בדרך שלי, בעניין של להתנתק מהטכנולוגיה, מהחדשות, מהקבוצות וואטסאפ מכל העולם שאני שייכת אליהם, פשוט להירגע ולהשקיט את המיינד ולתת למיינד שלי רגע שנייה מנוחה והפסקה. והדלקתי נרות ועשינו ארוחת ערב וכל המשפחה, ופשוט נכנסתי לזון כזה של חיבור לשקט, לספרים שמזמן לא קראתי, לאיזשהו מוד כזה, לא יודעת אם לקרוא לזה רוחני, אבל really to quiet my mind. ומה שיצא לי מזה, זה שמאותו רגע עשיתי הפיכה במחשבה, והתחברתי יותר למחשבות חיוביות, והתחברתי יותר להיות במוד של being ו-not doing. אני בתור בחורה שהיא כל הזמן אקטיבית ורוצה לכבוש את הפסגה באף, ואיך עוד פעם לעמוד על הרגליים and to make it happen, עם כל ההופעות שהצלחנו להרים וטורים של יום העצמאות, הכל התבטא לנו. פשוט I הבנתי שהגל צונאמי הזה שאנחנו חווים אותו כרגע, זה לא משהו שאפשר להילחם בו. זה לא, פשוט משהו שצריך לתת לו לעבור, להוריד רגע את הראש. ההתכנסות הזאת היא בתוך עצמנו, בבתים, היא לא סתם, היא משהו מטאפורי למשהו שהוא הרבה יותר חזק מאיתנו. זה צועק, כל הסימנים צועקים, עזבו רגע הכל, כנסו לתוך עצמכם, תהיו רגע עם עצמכם, במיינד, עם המשפחה, עם הקרובים, עם הילדים, אבל קודם כל עם עצמכם, בקטע של זה לא הזמן עכשיו לנצח את הפסגה הבאה, זה לא הזמן לראות איך אני עושה כסף על איזו הזדמנות שמגיעה כרגע. זה שנייה הזמן להיות בבינג, להפסיק את כל הדוינג. להיות בהוויה של עצמך, להיות מחובר לתדרים שלך בראש, להיות, הרי המיין שלנו כל כך גמיש, הוא מזין אותנו דברים טובים ושליליים כאחד, אבל זה להיות בקטע הזה של אני עכשיו עם עצמי, אני עכשיו רגע נכנס, משתבלל רגע, תן לעצמך להשתבלל. ולתת לגיטימציה למחשבות שהיו אני יודעת באופן אישי שאני פשוט הלכתי ולקחתי את כל הספרים שאי פעם קניתי, שלא הייתה לי הזדמנות להגיע אליהם, והתחלתי לקרוא ולקרוא ולקרוא ולגעת בכל כך הרבה מידע ולפתוח לעצמי כזה עולם רחב, שפשוט עפתי על זה. זהו, בכל מצב, הרגע הזה הוא עם עצמנו, הוא רגע שאנחנו צריכים להקשיב לו, של לאפשר אותו, להקשיב לו, לאפשר אותו, להיות, להתחבר, ואתה לא יודע מה ילך ומה יצא מזה, אבל תהיו קשובים לעצמכם, אנשים.
זהו, נשיקות ממיאמי השמשית שבחרתי לגור בה לפני כשנה וחצי. אני כולי בהודיה ובתודה, תודה, תודה שאני באמת כאן היום. אני שולחת את אהבתי לכל החברים שלי בניו יורק, שנמצאים בדירות קצת יותר צפופות, שזה בטח קצת מקשה יותר על המיינד, אבל זה מאתגר אותנו יותר, להיות גמיש במיינד ולהבין שזה אפשרי, כן בתוך תוכנו לחלום ולהיות במקומות שהם פתוחים, ופשוט לדמיין את זה. לדמיין את זה. אני יודעת ש-19 שנה בניו יורק, סתם דוגמה פשוטה, הייתי הולכת לג'ים, וכל פעם שהייתי עושה פלנק פוזישן, בשביל להרגיש מעבר לדקה, הייתי מדמיינת לעצמי שאני בחוף ים עם דקלים ומים, והייתי מביאה את עצמי לזה בתודעה, וכנראה שלא סתם היום אני יושבת במיאמי. אז זה אומר שכל מה שיש לנו במוח, כל מה שאנחנו בסאב-קונשיוס שלנו מביאים אותו לקונשיוס בסופו של דבר, and we're here to make it happen. אז הרביעי לרביעי היום הוא תאריך לפי כל מה שהקוסמי וכל האנשים שמחוברים שם, כל המתקשרים, כל היוגים למיניהם, הוא תאריך היום מאוד מאוד חזק מבחינת שני כוכבים שנפגשים. אני לא אסטרולוגית, אבל אני מבינה שמשהו מאוד עוצמתי קורה בהוויה שלנו ב-24 שעות האלה. יש איזה שער מאוד גדול של הגלקסיה שאנחנו יכולים לפתוח אותו ברוחניות, בתודעה שלנו. תנסו להתחבר לזה, אנשים. זה לא יזיק. לא יזיק. מקסימום ניסיתם משהו חדש, מקסימום בזבזתם קצת זמן בשעות שלכם של היום, שגם ככה אין לכם לאן ללכת, אבל תנו לעצמכם להתחבר, תנו לעצמכם להיות, וזהו. יותר חומר הזה בטח יש בכל הפלטפורמות. אני לא מתיימרת להגיד לכם לאן ללכת, אבל זהו, זה ה-two cents שלי. מאחלת לכם להיות גמישים במיין, להזין את עצמכם במחשבות חיוביות, ולהניח רגע לפחדים, למדיה, לשלילי, ולנסות, לא לנסות, להיות בהוויה של עכשיו והנאו, כי כרגע זה מה שנותר לנו. נשיקות.